שלום. אורות עמוד קופחת, שבע שורות לפני הסוף. אלא שהידי האלוקית מתוך עליוניותה, מתוך עוצמת אור החיים שבה, דווקא היא יכולה להשיב רוח חיים גם בעוצמות היבשות, והיא רק היא עצרה כוח לשמור את נקודת ציון הפנימית היסודית של כנסת ישראל, אפילו מצד התכונה הלאומית שבקרבה, כדי שתהיה ראויה לקום לתחייה בבוא עת קץ הראוי. אידאה אלוקית, אידאה לאומית. אידאה אלוקית, אמונה בשם, דעת השם, דביקות בשם, קשר לאור האלוקי שממלא כל העולמים ומעל כל העולמים. אידאה לאומית, סגנון סדר החיים של הפרט, של הכלל, של המשפחה, השקפת עולם, איך לסדר את החיים. זה נקרא אידאה לאומית. אלה הם שתי האידאות שמכוונות את כל ההיסטוריה. כמובן, כל אידאה היא מאוד מאוד רחבה, כוללת פרטים לאינספור, אבל הם שני האידאות. אמרנו כמה פעמים, מה שמכוון את ההיסטוריה זה אידאות. יש אומרים לא, מה שמכוון את ההיסטוריה זה עובדות. צריך לקבוע עובדות וזהו. אחרי שאתה קובע עובדות, ממציאים אידיאולוגיות שתומכות במציאות. אנחנו לא מכחישים. לא מכחישים שיש גם דבר כזה. אבל לא העובדות קובעות את ההיסטוריה. קוראים לזה מטריאליזם היסטורי. קארל מרקס. אנחנו אומרים אידיאליזם היסטורי. אידאות מכוונות את ההיסטוריה. והאידאות קובעות דברים מעשיים כדי להגשים את אלה האידאות. עכשיו, האידאה האלוקית היא צריכה להעיר את כל כיכר החיים, חיי הפרט, חיי הכלל, משפחה, כלכלה, צבא, פוליטיקה, הכל. בשביל זה השם ברא את העולם. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בשביל התורה שנקראת ראשית. אבל כצפוי, זה לא הלך. דור המבול, דור הפלגה. לכן, ריבונו של עולם אמר, יהיה עם אחד. וכשהעם הזה יצליח, כל העולם יגיד, יופי,
ויצליח. ועשך לגוי גדול, ונברכו ברכה כל משפחות האדמה. ומי גוי גדול אשר לו אלוהים קרובים אליו, ומי גוי גדול אשר לו חוקים טובים וצדיקים. בראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית. אבל עם ישראל לא הצליח. העולם הזה מאוד קשה ומסובך, ועם ישראל לא הצליח. ולכן כל המסגרת הלאומית התפרקה והגענו לגלות. כי הידי האלוקית לא האירה את אופק החיים, אלא שחיתות, רישות, עבודה זרה, דברים נוראים ואיומים שזרמו מכל הדברים כמבואר בנביאים. אבל זה לא אבוד. הידי האלוקית היא עדיין שוכנת. השוכן איתם בתוך תומותם. היא שוכנת בסתר, בסתר המדרגה, אבל היא שוכנת. למשל, אדם חולה, שוכב מצב נורא. אומר הרופא, בוא נקשיב, הוא נושם, הוא חי. זה יסתדר. הלב, הוא חזק הלב. כוחות עצומים יש לו. הוא פועל ללא הרף. מהרגע שאדם נולד ואפילו לפני כן, וגם אחרי שהוא מת, ועד שהוא מת. וצריך מאמץ, הוא דופק יותר מהר, 60, 70, 100, 150. אז גם הידי האלוקית היא שוכנת באומה. בצורה חלשה, אבל היא שוכנת. בנשמה. הנשמה הלאומית היא דבר כל כך חזק ועצום שאפשר לחכות. אלא שהידי האלוקית מתוך עליוניותה, מתוך עוצמת אור החיים שבה, זה כל כך הרבה אור שאי אפשר לכבות. הנה תראה, האבן הזאת היא קבועה, בפנים יש הלהבת החבויה בתוך הגחלת. אם תעשה חזק, זה ידליק. נראה לך שזה כבוי. נכון? כדור הארץ כבוי, נכון? ככה אתה חושב? 20-40 קילומטר קליפה חיצונית כבויה. מה זה 20-40 קילומטר? זה יום טיול. ולמטה מזה לבה בוערת, פצצה גרעינית. לא נלחץ. מיליונים מעלות כמרכז כדור הארץ. אבל פה שקט, כבוי, ברוך השם. אבל מה שקורה בפנים, אוי ואבוי, אתה על השכבה החיצונית של אלומינוסיליקטים, אדמה. למטה מגמה, מנגנז, מגנזיום, ובאמצע גרעין.
ניקל ברזל, מיליונים מיליונים מעלות, ומדי פעם התפרצות הרגש, מאיפה אתה צץ? איפה אני צץ? הכל למטה ככה. הרגע ברוך השם במדינת ישראל שקט, אין הרגש, יש רעידות אדמה מדי פעם, כי אנחנו יושבים על השבר האסיו-אפריקני. אנחנו, כלומר, ירושלים, טבריה, תל אביב, לא. אם אתה מפחד מרעידות אדמה, לך להקים סניף של הישיבה בעיר הקודש, תל אביב. ואי אפשר לדעת מראש מתי תהיה רעידת אדמה. לא. עד היום הזה לא ימציאו. אם תמציא, תהיה שיר. כמובן, 10% לישיבה מחור. אז בתוך כדור הארץ יש אש לא הטת. אם לא היה, היה קר, קר. אבל השמש מחממת, ברוך השם. ברוך השמש. ברוך השמש מהשם. אבל זה לא מספיק. יש חימום מבפנים. גם מבחוץ, גם מבפנים. אז אני בעד. טוב. טוב שאתה מאשר את מעשה השם. וכשזה יחבא בפנים, ייקח הרבה זמן. גם השמש תחבא עוד מיליארד שנה. אז יהיה לנו קר. כן, במשרד זה בטיפול. עוד מיליארד שנה השמש תיחבא. ייגמר. אז מה נעשה? לא יודע. נעבור לכוכב אחר. אסור לעזוב את ארץ ישראל. לא, נביא ארץ ישראל לכוכב אחר. נשים ריאקטורים. בכדור הארץ, או נחתוך את ארץ ישראל ונביא לכוכב אחר. השאלה האם זה דין בארץ ישראל שהיא תהיה על כדור הארץ או לא. חכירה. טוב, זה לא דחוף. עוד מיליארד שנה ידונו בזה בישיבה. אז האידאה האלוקית היא אש בוערת, היא אור עצום, הגנוז בתוככי עם ישראל, לא נעלמה. דווקא היא יכולה להשיב רוח חיים גם בעצמות יבשות. אדם מת, הוא מת, נגמר. עם מת, הוא מת. אבל העצמות היבשות האלה תחיינה. פלא שאי אפשר לתאר. והנה זה קורה. קמנו לתחייה. והוא והיא, רק היא, הידי אלוקית, עצרה כוח. לשמור נקודת ציון הפנימית היסודית של כנסת ישראל. כנסת ישראל, נשמת האומה. נשמה, יש מדרגות בנשמה. זה נקודה פנימית שבנשמה. הנקודה הפנימית של הנשמה היא אור אלוקי, היא אידאה אלוקית ששוכנת בתוך האומה, בין שאתה רואה בין שאתה לא רואה. והייתם לי סגולה מכל העמים, גם אם אתם לא מקיימים מצוות, אלא בגלל שאתם סגולה מכל העמים אתם
חייבים לקיים מצווה. אפילו מצד התכונה הלאומית שבקרבה. כלומר, נשארנו קיימים אפילו במובן הלאומי. כל הדורות הגדרנו את עצמנו עם. חוץ מי, בדורות האחרונים, התבוללות בגרמניה, אנחנו לא עם, אנחנו דת, אנחנו רפורמים, ניאולוגים, אנחנו גרמנים, בני דת משה. יש גרמנים קתולים, יש גרמנים פרוטסטנטים, יש גרמנים יהודים, אבל אנחנו גרמנים. טוב, התחילה השואה, שינו דעתם. עברו לאמריקה. אנחנו אמריקאים. יש אמריקאים פרוטסטנטים, אמריקאים קתולים, יש אמריקאים יהודים. אבל, before everything, we are Americans. אנחנו אמריקאים. בהרצל אמר, צריך להקים מדינה. אמרו לו, הוזה, הוא לא מבין כלום. חולה נפש. מה פתאום? מה? הוזה המדינה. גם החרדים אמרו עליו. לא נורמלי. להקים מדינה עכשיו. עכשיו צריך לחזק. את התורה בגלות וכולו. אמר הרצל, פי יחדתי את החילוניים ואת החרדים. עשיתי משהו, אחדות האומה. שניהם יורים עליי בליסטרות. אבל מה שאמר באמת שנהיינו עם? הידי אלוקים. כלומר, אתה ציוני, כן? אני ציוני, חילוני, ציוני, וכולו. יפה מאוד. ואתה מוכן להסביר לי, אדון ציוני, איך נשארת ציוני 2000 שנה? אתה לא יודע שעמים שהתפזרו, הם כבר לא. מה? בארצות הברית יש אירים ממוצא אירי. הם אומרים אנחנו אירים? מה פתאום? יש סינים, אומרים אנחנו סינים? לא, הם אמריקאים. הכל נמחק. בהתחלה חשדו שהקומוניסטים הם רוסים ורדפו אותם עד חורמה. וגם הגויים שברחו מגרמניה חשדו בהם שהם גרמנים, עקבו אחריהם, אבל אחרי זמן מה הכל התברר. אין דבר כזה. עם מגיע לארץ אחרת, הוא נהפך לארץ אחרת. מערבבים, עמים, עוברים מקום למקום. ואנחנו נשארנו לאומיים, עם, ואמרנו, נחזור אל הארץ, ותחזר להם שובו לציון. אדון, ציוני, חילוני, אולי אתה יודע מאיפה זה בא, הדבר הזה? התעוררו ציוני. זה בא מהתורה, זה בא מהאמונה בשם. אם אתה ציוני, אתה בממשלה, אתה בכנסת, אתה במדינה, אז אתה שלא במודע דבק בשם, כי
כי בלי ברכות ושם זה היה נמחק. תראה לי בכל ההיסטוריה הצוענים מפוזרים בעולם, הם רוצים לחזור לארצם, שאני אפילו לא זוכר איפה זה, בוהמיה, בונגריה, איפה זה הצוענים? אפילו לא יודעים. רומניה. רומניה, בוהמיה. מה פתאום? הם מפוזרים בכל העולם. הם כל כך רגילים מפוזרים, שיש להם כאלה אוטו גלגלים, עוברים. נגמר. זה עם שכבר לא קיים. אבל אנחנו קיימים. הנה חוזרים ומתעוררים. איך זה בנס הזה? זה בגלל נקודת ציון הפנימית. כן? תקופת הרפורמים. כן. הייתה החלשות של הידי הלאומית בישראל? כן, הרפורמים היו אנטי-לאומיים. מה קרה אז? קרה שהם היו אנטי-לאומיים. הם התבוללו, הם נעלמו. הרבה מהם, מהרפורמים התבוללו. גם באמריקה. לפחות חצי מתחתנים ניסו את הרובה. הנאצים העירו אותם. מה? הנאצים העירו את היהודים. אני אמרתי, כשהתחילה השואה, הם הבינו שהם לא גרמנים. אז באמריקה ניסו את הרובה. הרפורמים נעלמים, נעלמים. במהירות עצומה. מה קורה עם כל העולם? כל האנשים האלה, מי הם? מה זה האנשים האלה? המדינות שאנשים חיים, כמו שבשביל הערבים, נוספים, מה הם? אתה שואל למי שייכים? האנגלים, הצרפתים, הבלגים? אני לא יודע, אני שואל על אנשים בעולם, מה הם? אז אולי עם ישראל הוא עם שנשאר, אז מה הם נשארו? הם באו מכל, למשל באמריקה, באו אירים, באו גרמנים, באו סקוטים, באו הולנדים, באו סינים, באו יפנים, ויצרו עם. זה דוגמה מודרנית. אני רק אומר שהאירי שהגיע לאנגליה, לאמריקה, הוא כבר לא מרגיש אירי. זה לא מעניין אותו. אנחנו למשל עכשיו בישראל, אנחנו עצמות יבשות, או שזה תיאור ליהודים שהם עדיין לא התקבלו לעם ישראל? אנחנו עצמות יבשות, אנחנו כבר לא יבשות, אנחנו קמים לתחייה. אנחנו עצמות רטובות, אבל זה לוקח זמן. חזון עצמות יבשות, הנה. שיבת ציון, בניין הארץ וכו'. כל הגלויות, היו יהודים שהאמינו בתורה ולמדו תורה, האם הם גם נחשבו לעצמות יבשות? כן. בגלל שהם לא היו ביחד בעם ישראל, הם היו... על ארץ ישראל. כל עם ישראל היינו 2,000 שנה עצמות יבשות. הגאון מווילנה, בליקוטי הגר"א בסוף ספרו בצניעותא, הוא אומר יש גרוע מעצמות יבשות. יש עצמות מפוזרות. למשל יש שלד, אז רואים שלד, המפוזרות. יש יותר גרוע ממפוזרות. עצמות רקובות. רקב, רקב עצמות. אבל בכל זאת, הרוח גנוזה בפנים. והנה קמנו לתחייה. שזה הפלא הכי גדול מכל ההיסטוריה. אבל פה, אנחנו עוד לא הגענו לזה. הוא רק אומר שמצד התכונה הלאומית שבקרבה, כדי שתהיה ראויה לקום לתחייה, בבוא את קץ הראוי. מתי יהיה את קץ הראוי? אנחנו לא יודעים. אבל זה יהיה. ונהיה מסוגלים לקום לתחייה. למשל גם, שרה אימנו,
מה, בגיל 90 התעלם? בעת ולותי הייתה לי עדנה? ולא, בלות, בלה לגמרי. מיני שרה אמנו, היא יולדת בן, ולא רצו להאמין. אותו דבר, עם זקן, בלוי, והיא הוקם לתחייה, ארץ, מדינה, צבא, נס, נס לא יאמן. זה בגלל נקודת ציון הפנימית, על ידי האידאה האלוקית שבכל זאת שוכנת ונסתר. פלא הדבר הזה. זה תחיית המתים. זה לא סותר תחיית המתים, כי פשוטו, אדם הוא מת, הוא קם לתחייה. זה תחיית המתים. כמה פירושים לחזון העצמות האלה, גם לאומי, גם רוחני, גם... כלומר, עם רגיל הוא חולה, הוא מת. אנחנו חולים, קמים לתחייה. אחרי מחלה ארוכה מאוד. גם עכשיו בארץ, אנחנו חולים, לא חולים כמו בגלות, אבל עדיין חולים. הרופא אומר, שלום אדוני, אתה יוצא מבית החולים וכו', אבל הוא לא, עוד לא חזר לבוריות. אז אנחנו פה כבר לא גלות, אבל עדיין מאוד חולים. יש הרבה מחלות. יש מחלה שנקראת ליכוד, מחלה שנקראת כחול לבן, מחלה שנקראת ישראל ביתנו, מחלה שנקראת וכן הלאה, כל הרשימה. תפוצת המחלות משתנה, יש 32%, יש 8%, יש 4%, יש הרבה מאוד מחלות וכו' וכו'. בסדר. אני אומר שרק 41% מהתלמידים הם לומדים בבתי ספר חילוניים. רק 41%. פעם זה היה הפוך. נכון. בגלל שלחרדים ולדתיים יש הרבה ילדים. יש תלמיד פה, הוא שבוש, ואחרי שנה הוא כבר נשוי עם 11 ילדים. זה... לא, זה לא נכון, עבר זמן, אבל לא קולטים שהוא גדל. אז יש לחרדים, לדעתים, הרבה ילדים, וגם הם עולים לארץ יותר, ועוזבים את הארץ יותר. כיתה א' כבר הרוב זה ילדים דתיים. בסדר, לאט לאט נתרפא מכל המחלות. אז יש בחירה איזה מחלה אתה בוחר, תבחר את המחלה הכי פחות חמורה, אבל כולם זה מחלות. ואין לך משהו בריא? כן, ודאי, משיח. יש רק בעיה למפלגת המשיח. היא לא עוברת אחוז החסימה, אבל זה בסדר. אז לא רק התורה שורדת בגלות, אלא גם העם שורד בגלות. אנחנו עדיין עם עם תקווה של עם, ואומרים, ותחזן העינן ושוברה לציון, לא חולים. וכמה כואבת היא כעת האידאה הלאומית הישראלית, שכל רמותה ואורה וטבעתה וגבורתה מתגלים רק באופתה מלאה של האידאה האלוקית בקרבה בכל שכלוליה. והנה היא שבתה ונתעלפה לגמרי משפלות עבדותית בזויה נמסת מאפס נשמעת חיים, אוויר לנשמה ומזון לקיומה והמשכת חייה. קטסטרופה
מצב עם ישראל בגלות. פה מדבר על גלות באופן כללי. אחר כך נדבר בית ראשון, בית שני, זה נורא ביום. המצב. זה כואב, זה נמוג. בוכים בתשעה באב. יש שבוכים כל יום. זה תיקון חצות. כל יום בוכים על מה שקורה. נורא. אנשים בוכים בתיקון חצות, לא על הצרות הפרטיות שלהם, גם על זה מותר לבכות. אבל עמוד י"ז, 9 שורות לפני הסוף: קמים נבוני לבב בחצות לילה, וידיהם החלציהם כיולדה. הם כואבים, מתפתלים בכאבים, אותיו הצדיקים בחצות. על מה? על צרת העולם, צרת ישראל, צרת השכינה, צרת התורה. הם בוכים ומבכים. דילוג 4 שורות: הד קול של אותו הצער העליון, צער השמיים, צער השכינה, צער האידיאליות המהותית. בגמרא חגיגה דף ה': אם לא תשמעו במסתרים תבכה נפשי מפני גאה. אם אתם לא שומעים, אני מודיע לכם, אומר ריבונו של עולם, אני בוכה במסתרים מפני גאה. מהי מפני גאה? מפני גאוותה של מלכות שמיים שנלקחה ממנה וניתנה לאומות העולם. ויש אומרים, מפני גאוותם של ישראל שנלקחה ממנה. בגלל נפילת הידי האלוקית, נפילת הידי הלאומית. איזה מצב נורא של עם ישראל בגלות. התרגלו לגלות. אז לא קולטים איך זה נורא. כמה כואבת ונמוגה היא כעת בגלות. הידיעה הלאומית הישראלית. עצמות יבשה. למה? בגלל שכל רמותה ואורה, תפארתה וגבורתה מתגלים רק בפתה המלאה של הידיעה האלוקית בקרבה בכל שכלוליה. כדי שעם ישראל יופיע בשלמותו וטהרתו וקדושתו וגבורתו. זה רק מתוך הארת השכינה בעם ישראל. אמרנו, התרגלו כל כך לגלות שכבר לא הרגישו. כמו אדם שהוא כל כך הרבה זמן חולה, הוא כבר לא מודע לכך שהוא חולה. הוא אוהב להיות בבית חולים. כל יום הוא מגיע לחדר מיון. בודקים אותו, לך הבית, בודקים אותו, לך הבית. התרגלו להיות חולים. הנה, היא שבתה על ידי הלאומית. מת, חולה. במקום מת, אנחנו אומרים חולה. לא אומר שהיא התרפו. נתעלפה לגמרי. משפלות עבדותית. בגלות אתה שפל, אתה עבד, אתה עבד לגויים. להיות עבד זה שפל. עבד יהודי
עברי, עבד עברי, מותר בשפחה. אבל זה גויה. איך הוא מותר בגויה? כי הוא שפל. אז הוא מותר בגויה, הוא נותן אותם, עבד עברי, יש לו ילדים. אתה משועבד לעמים אחרים. מה? איך? עבד עברי צריך לגייר אותם? אם היא מתגיירת, אין בכלל חידוש. אז אין שום. אם היא לא מתגיירת, הוא יכול להתגייר אותם. זה החידוש. איך הוא מתחתן עם גויה? זה אב, זה תומה. הוא עבד עברי. לא עבד גנני, עבד עברי. אבל הוא עבד. בגלות, אנחנו עבדים. מה? למה אדם נעשה עבד עברי? או שהוא גנב, או שהוא מכר את עצמו, כי אין לו מה לאכול. אז הוא מעדיף להיות עבד חי מאשר בן חורין מת. אין לו מה לאכול. אנחנו מבינים מה זה. תיסעו להודו, תראו מה זה, אין מה לאכול. אדם מוכר שם בהודו את הילדה שלו בגיל 12. תגיד, אתה מטורף? מה אתה רוצה שהיא תמות? מה אתה רוצה? אפשר לקבל מסכת קידושין. אבא יכול לקבל קידושין בשביל הילדה שלו. תודה רבה. אומר לאבא, הרי הבת שלך מקודשת לי וטבעת זו. והיא מקודשת. היא בת 5. תגיד, אתה מטורף? חז"ל אמרו, אסור. אסור לעשות את זה. אסור לאדם כשקידושין ממלא. אסור לאדם שיקדש את ביתו כשהיא קטנה, עד שהיא תגדל, ותאמר, בפלוני אני רוצה. אני רוצה להיות נשואה עם אדם שאוהבת. אז מה התורה התירה? התורה התירה, החכמים עשו. תוספות. ועכשיו שאנו נוהגים לקדש בנותינו אפילו קטנות. לא שמותר. זה מה שאנחנו עושים, אומר התוספות. כדין דורייתא. למה? היינו משום שבכל יום ויום הגלות מתגבר עלינו. ואם יש סיפק ביד אדם עכשיו לתת לביתו נידוניה, שמא לאחר זמן לא יהיה סיפק בידו ותשב ביתו עגונה לעולם. יש לו כסף, אולי מחר לא יהיה לו. אולי הגויים יגנבו, או יתבעו שישלם כופר, או הבית שלו יעלה באש. אתם יודעים שריפות כמה היו פעם? כל הזמן. היו אומרים, מתי קנית את השולחן הזה? לפני השריפה הקודמת. זה מלפני שתי שריפות. כל הזמן שריפות. עכשיו זה כל כך נדיר. מושב נשרף, נכון. מה? מבוא מדהים. נורא. אבל פעם כל הזמן... כל לונדון עלה באש. כל לונדון. זוכר את התאריך. 1666. אז יכול להיות שריפה. יכול להיות גנבים. תשים בבנק, אין בנק. תחביא. איפה אני אחביא? תחת הבלטות.
אם הגנב לא יודע שיש צרת הבנת. ואם הגנב יבוא עם סכין, יגיד, תן לי אם לא אני יותר, אז אתה תיתן לו. אז יש לי כסף, אני מסיע את הבת שלי. אבל אני מסיע הבנם, אולי לא תאהב אותו. אז מה אתה מעדיף? שהיא תהיה עגונה? מה אתה מעדיף? תראו איזה מצב נורא. בגלות. בגלל העוני והסבל הנורא. אז בהודו מוכרים ילדות לנישואין. והעבד הוא מוכר את עצמו, אין לו מה לאכול. כי פשוטו, אין לו כלום. בהודו אדם אין לו בית, אין לו כלום. יש לו שקית קטנה עם גם הדברים. זה הכל. לן ברחוב. בת היער, נחיל, תן לי פרוזת לחם. אתה אוכל סנדוויץ', תן לי. טוב, כך, כך, כך. או שהוא גנב. עכשיו הוא עבד. זה מצב שפל להיות עבד. אז הוא מותר בשפחה. ועם ישראל הוא עם עבד. בגלות. בזויה ונמאסה מאפס נשמת חיים. אין לנו נשמת חיים, או יש לנו רק פירור של נשמת חיים. פירור יש, נקודת ציון הפנימית. אוויר לנשימה ומזון לקיומה. אין לנו אוויר לנשימה ומזון לקיומה והמשכת חייה. אז אם אין לנו אוויר לנשימה, איך אנחנו נושמים? מחמצן שלקחנו מארץ ישראל לפני שגלינו. כמו אדם שהוא צוללן. חמצן, צולל, דקה, שתיים, שלוש, ארבע, צוללן. אבל עכשיו הודיעו גדולי עולם, נגמר החמצן בגלות. איך אתה יודע? איך אני יודע? שואה 6 מיליון, מאז השואה התבוללות 6 מיליון. נגמר החמצן. אני מספר ליהודים בחוץ לארץ. ספר שקראתי כשהייתי ילד, ז'ול ורן. הרפתקאותיו של סיני בסין. סיני נמאס לו מן החיים, אז הוא רוצה להתאבד, אבל הוא לא מעיז. סוחר רוצח, קח 10,000 דולר, תרוג אותי. איך שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, העיקר שאני אמות על השנייה ושלא ידע מראש, כי אני מפחד. בהפתעה, תרוג אותי. במקביל, כיוון שהוא דואג למשפחתו וכולו, הולך לחברת ביטוח, $1,000,000, ביטוח חיים, משלם ביטוח, ככה יהיו מוגנים. אבל הרוצח לא מצליח, כל פעם איזה תקלה, איזה החמצה וזה וזה. תוך כדי זה הוא פוגש בחורה ורוצה להתחתן איתה וחוזר את זמרת החיים. אבל הרוצח רץ, הוא מנסה להרוג אותו, ולא מצליח, אין לו טלפון או זה. טוב, מלא בושה, הוא בא לחברת הביטוח, הוא מספר את האמת. אומר לו, מנהל חברת הביטוח, ואתה חושב שנפלנו מן הירח, ואנחנו לא יודעים שחתמת עם הרוצח, יש לנו ניסיון. אם אדם פתאום בא ועושה ביטוח חיים $1,000,000, יודעים שהוא חתם עם רוצח. הצמדנו לך שני שומרי ראש. באים שני שומרי ראש, קרייג, פרי, הם שמרו עליך, הצילו אותך כמה פעמים. אז אתם הצלתם אותי, כן. תודה רבה. טוב, עכשיו שני שומרי הראש הולכים איתו בגלוי. ומצילים אותו, ומצילים אותו, הרפתקאות.
סיני וסין, הם מאוד מוכשרים. יום אחד אומרים לו, כבודו שבע רצון מאיתנו, כן? מאוד מאוד. אנחנו עושים עבודה מעולה, לא ראיתי דבר כזה. ואנחנו מפריעים, לא, אני לא מרגיש אותך דבר. אפשר לחתום לנו המלצה, ודאי בשמחה, בשביל מה זה? לקבל קידום. לא, מגיע לכם קידום, חותם המלצה. אבל למה דווקא היום? כי הביטוח של כבודו נגמר היום שלום. ועכשיו הוא לבד עם הרוצח. שלא תדאגו, בסוף יסתדר, יתרתן עם הבחורה, והבן יתגייר ולומד בתרת כמו שלא. אבל עם עם ישראל נגמר הביטוח. וזהו. ונגמר. והביטוח הוא עבר לפה. לא יודע, אתה קונה רכב חדש, מעביר את הביטוח, לא יודע איך זה נקרא. פה יש ביטוח. מלחמת ששת הימים, מלחמת סיני, מלחמת השחרור, מלחמת יום הכיפורים, והיטלר, שלא הגיע לפה. 4 ימים היה מפה, היטלר. קרב אל הלמד. על הלמד, של שועל המדבר, הגנרל רומל. הוא לא הגיע לפה, 4 ימים מפה. הביטוח הוא עבר לפה, שם אין ביטוח. אתה רוצה להישאר שם, על אחריותך. הביטוח הפיזי נגמר, וגם הביטוח הרוחני נגמר. מתבוללים, מתבוללים, נגמרים. נגמר אוויר לנשימה. עכשיו היום אומרים זה חצי חצי. אבל פה גדלים, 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 ושם מתבוללים. אמרתי, מאז השואה, 6 מיליון. כלומר, כל שנה, 100,000. כל שנה 100,000 יהודים. זאת אומרת, כל יום 300. 300 יהודים הופכים לגויים. כל יום. לא רואים. הוא לא מכריז. זה כמו הטיטניק. שהמים חודרים פנימה. מתפשטים, אנשים טובעים, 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 ובסיפון העליון לא יודעים, שומעים מוזיקה, רוקדים או שותים מיץ. זה מה שקורה שם. הטיטניק. אז יש, גדולי ישראל אמרו, צריך לעלות לארץ. כי זה מצווה, כי זה קדוש, וכו' וכו'. מה? מה? בכלל זה התבוללות, איזה מדינה בעולם הכי קשה? אני לא יודע בעל פה. כולם בבוץ. זה... אז המזרחי, הוא לא דיבר דברים כל כך נשגבים. אמר, פיקוח נפש. פיקוח נפש. יחגו את כולכם. למה הוא לא אמר מצווה גדולה? אנשים לא היו שומעים. אז הוא אמר, פיקוח נפש, הצילו, הצילו. זה מה שהוא אמר. גם הרב קוק, לפעמים הוא כותב, ארץ ישראל, קדושה, עליונה, נשגבה, ולפעמים הוא אומר, פיקוח נפש, מהר, מהר תבואו, לפני שיהיה מאוחר. זה נכתב לפני הצלת בלפור? מה? האידאה הלאומית, מה שכתב כבוד הרב. מתי זה נכתב? נראה. זה יש בה מהלך האידאות, תף רש עין בית. זה אחרי הצהרת בלפור.
מה? לא, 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 זה לי... 1917, 1900... זה תרעד. ואלפור זה תרעך. אז זה בתף ריש עין בית. מה? לא, לפני. תף ריש עין בית זה נכתב. אז גם הרב קוק כתב מאמרים פשוטים, הצילו, פיקוח נפש, מהר, מהר, לפני שלא יישאר שום דבר. רבני המזרחי היו מסתובבים בגלות מקהילה לקהילה ואומרים מהר מהר לפני שיהיה מאוחר, ולעגו להם ועשו להם צרות ואמרו להם שהם אומרים שטויות והכל שקט פה, ומה אתה רוצה שנלך לפלסטינה וכל וכל. הרב סולובייצ'יק הגריד, הוא היה אגודה כמו רב חיים מבריסק, שהיה מאוד מאוד נגד עלייה לארץ. הגיע לאמריקה, יש ספר נקרא חמש דרשות. דרשות של שעות שעות, לא יודע שהוא נתן. הוא אומר, לא נעשיתי ציוני תוך יום אחד. לילות, לילות לא ישנתי. באתי בתור אגודה, להקים פה דברים של אגודה. לילות לא ישנתי, ובסוף נעשיתי ציוני. לא כמו הסבא שלי וכו'. אבל אני לא חולק עליו. שני דינים, ידוע, שני דינים, רב חיים. הוא לפני השואה, אני אחרי השואה. אם הייתי לפני השואה, הייתי נגד הציונות. ואם הוא היה אחרי השואה, היה בעד הציונות. רבני המזרחי שלעגו להם, אתה רואה, הם צדקו. והם אמרו מהר לעלות. הסבא שלי, הוא היה במזרחי, היה הולך מבית כנסת לבית כנסת, מדבר, נועם גדול, לעלות לארץ. היו בתי כנסת, נתנו לו לדבר, בתי כנסת לא נתנו לדבר. אתה לא תדבר על זה פה. היה מדבר, והיה מתחיל לדבר, היו זורקים אותו. היה מדבר במקווה, שם אפשר לזרוק בן אדם. והיו בתי כנסת, היה מדבר, אנשים התחילו לריב. חלק אמרו, צודק, הוא לא צודק, וצעקו אחד על השני, והלכו מכות. גם הלכו מכות. כן, לעלות, לא, איזה. היה בית כנסת, הלכו מכות, היה שם ילד קטן. כולם הלכו מכות, אז גם הוא הלך מכות, מדין חינוך. אחרי הרבה הרבה שנים התחתן עם האמא שלי, הבת של סבא שלי. אבא שלי, הלכת מכות, ועדו נגדו, ועדו. אז זה מכות. וזה נורא, במשטרה להפריד וזה. והם הלכו בעקשנות ואמרו סכנה, סכנה רוחנית, סכנה גשמית, סכנה. נגמר האוויר. לא דיברו על האור האלוקי וזה, האידאה האלוקית, מי מבין את זה? אמרו סכנת נפשות. אז גם פה הוא רומז לזה, לאוויר לנשימה. אז כל הגלות, לא יכולנו לעלות לארץ. אי אפשר. מי שעלה, חזר. בעלי התוספות שעלו, חזרו. מה? כן. רבי יונתן הכהן מלוניל ועוד, עלו לארץ. ובסוף, לא אמר לי, חול והרגו אותם, חזרו. זה צלח הדין,
שנתן אישור, שהיה סולטן טוב. אבל הערבים רצחו, חזרו. לא כולם, חלק נשארו, אבל מעט מאוד. אחר כך הגיעו ספרדים. זה רב יוסף קארו וזה. אלה הגיעו גם טיפין טיפין, אבל לא חזרו. ואז היו מעט אשכנזים והרבה ספרדים. הספרדים קראו לאשכנזים פרנקים, כי הם באו מצרפת, פרנקיה. אז הם קראו לאשכנזים פרנקים. אחר כך הגיעו שוב אשכנזים, השלב וכו' וכו'. אשכנזים ראו שיש שניים, יש יותר חדשים ויש יותר ותיקים, ויותר חדשים קוראים לו יותר ותיקים פרנקים, אבל הם חדשים לעומת כולם. אז הם קראו אשכנזים לכולם פרנקים, גם לאשכנזים הקדומים מהתוספות וגם הספרדים קראו להם פרנקים, אבל הרוב היו ספרדים. אז השם פרנקים נדבק לספרדים, אף על פי שביסודו זה שם של אשכנזים. גנבים הספרדים האלה, אז אומרים הוא פרנקים, ככה החרדים קוראים בזלזול הספרדים פרנקים, אבל הם הפרנקים, הספרדים הם לא פרנקים. כולנו פרנקים, כולנו יהודים. אז עד כאן פינת הלשון וההיסטוריה על המילה פרנקים. עכשיו יש יהודים שעולים מצרפת, ספרדים, הם הפרנקים האמיתיים. יש הרבה, לא יודע כמה יש, הרבה מאוד, הרבה פרנקים. טוב, עד כאן. מה קורה עם יהודים שעכשיו קיים בחוץ לארץ? הם כאילו החמצן נגמר או שעבר לכאן? אז הם עולים לארץ. הם לא חיים? הם עולים לארץ. אם הם לא עולים לארץ, הם שם בסכנה. צריך לשכנע אותם שיעלו, וזו לא מלאכה קלה. מלאכה מאוד קשה. צריך, אבל אתה לא יכול לשכנע אותם לעלות. אבל מי שעולה, אתה צריך לעזור לו שיסתדר. כי הרבה עולים ולא מסתדרים. כלכלית, חינוכית, חברתית. כלכלית אין להם פרנסה, חברתית אין להם חברים, חינוכית הילדים שלהם מדרדרים. אז הם חוזרים. וכמובן הם חוזרים לשם, אז שם אומרים, בשביל מה לעלות? אז צריך לעזור בקליטת העולים החדשים. צריך שיגורו עם עולים אחרים, אז בעיית השפה והתרבות נופלת. והילדים, צריך הרבה הרבה ליווי, כי זה לא אותו חינוך בצרפת ופה. הם רגילים לחינוך שם ולא לחינוך פה, אז הם מדרדרים, מתגלגלים לפשע. עד כדי כך. זה לא פשוט. וגם פרנסה. לא קל למצוא בפרנסה. והם לא מכירים את השפה. עברית, קשה שפה בשביל חדש עולה. שלום חדש עולה. איך השפה? עברית, קשה שפה. אני לא מבין אף מילה, חוץ משלושה. סליחה, תודה, בבקשה. והילדים שלך יודעים כל המילים. חוץ משלושה. טוב, עד כאן.